תגידו בוקר טוב, בוקר טוב. בוקר אור. נסיעה טובה. נסיעה טובה. שניסע בשלום ונהנה ושנחזור בשלום. Welcome, welcome. לפעמים האופנוע. הדרכה, יש לנו צורה של לב, כולם מתלהבים. לא אינשורנס. אתה מזיע, אתה תיתן לי כמו בסרטים. עדיף ככה מאשר ליפול. אלי מצאת הציפור הראשונה שלו. אוקיי, מדרגות.
שהגעתי לקצה, ופה זה נראה לי יורד לצד שני. Don't break up. Another 20 meter. Another 20 meter. Machine. Was a good challenge, huh? It's very good. Really good challenge. Very nice. Shpratzti nitim ba'aliya shama. ראית אוגיה? טעים? מנחם? טוב, לא אגמור לי את כל האוגיה. אלי, לא אמרת לך שעשו לך? לא אמרת לך שעשו לך? תוכלי נתונים. המצלמה הבאה שתקני לי, אולי יראו את זה יותר טוב. נכון, מרים?